יכול להיות שזה נגמר. תוריד את המילים יכול להיות, וגם את השין בשזה. אוקיי. זה נגמר. אז איך זה עובד בכנסת בימים האלה? אדוני שר החוץ, מה שלומך? שלום, מה שלומך? בסדר גמור, איך אתה? חוזר מהמליאה, לא... החיים בין הצבעה להצבעה. ספרנו לראש הממשלה 10 גיחות למליאה. אנחנו התייאשנו, הוא לא. שלום אדוני. בסדר, אני אומר לו שלום, שלום, שלום. מה שלומך? יוצא מהכלל. לראש האופוזיציה יש מסלול משלו למליאה. שחס וחלילה לא תיווצר גישה, אפילו מקרית. אה, אני מוכרח לדעת מה אתה עושה פה. מה אתה עושה פה? אני חיה פוליטית ידועה. במגרשי הכדורגל, כמובן. מה שלומך? וישנו כמובן מעמד העל הנוכחים, המחוזרים, קובעי הגורלות. תגידי זה. די, נו. בחיי, נשבעת. כן? בחיי, ואין צדקים. זה הרבה לחץ? מאוד. הרבה, אה? מאוד. איך אתה מרגיש אותו? בסדר, עברתי הרבה תחנות בחיים. כן. אז עוד, עוד מוקש אחד שנעבור אותו בהצלחה. ולבסוף, זה עוד שבוע שנגמר עם סימפטום הזאב זאב, בלי שורה תחתונה. נגד. אנחנו עובדים יום ולילה, וכאשר העיניים עצומות, אז הלב פועם והראש עובד ו... בקיצור, עכשיו הפכת להיות משורר. רצים במסדרונות, מחפשים קצה חוט. חבר הכנסת אחמד טיבי, אומרים שאם אתה רוצה לדעת משהו בכנסת, תבוא לכאן. הוא יודע הכל, הכל יעבור דרכו בסופו של דבר, זה די ברור. מה שלומך? מה נשמע? מה סגר? עובדים כל הזמן. כן, מה עובדים? יש עובדי צבאות. עובדים או עובדי עצות? לא, עובדים. וגם וגם. לא, עובדים. כשאנחנו עובדי עצות, אז אנחנו עובדים בזה. כן, מר לוי. מה שלומך? טוב. כן, אומרים שאתה יודע הכל, אז באתי. אין אדם כזה בכנסת. נכון. שיודע הכל. נעביר הרבה חוקים היום. באמת? כן. האופוזיציה תעביר יותר חוקים מהקואליציה היום. מה אתה אומר? אלף פנים לו למשבר הפוליטי, ונתחיל עם הדרבי במגזר. אוקיי, לא נותנים. הרשימה נגד רעם, ים של יצרים. מה שהם עוברים בקואליציה? כן. הם קיבלו החלטות בכתב, עשינו חישוב, יצא שזה 80 טריליון דולר וין שוודי ופאונד ושקל וג'ני סטרלינג. הכל הבטחות. אמר קודם טיבי שאתה מקבל, שאתם מקבלים המון כספים, המון כספים על הנייר, אבל בעצם לא מקבלים כלום. לא, זה קשקוש. כן? כאילו שהוא לא נמצא 20 ומשהו שנים בכנסת, אני יודע איך הממשלה עובדת. כן. אתה מכין תקציב, אתה יש לך תוכנית חומש, אתה גוזר את השנה הראשונה בתוכנית החומש, אתה מעביר למשרדים, אתה מכין תקנות, אתה מכין קול קורא. אבל יש שרת פנים שקוראים לה שקד, היא בולמת הכל. המועצות מוצאות מכרזים... זה לא עוצר הדבר הזה, כן? מכרזים לקבלנים, הקבלנים מאשרים, כמובן יש ארגוני פשע, וחלק מהמכרזים אמורים לעבור לזה, ואחר כך לשני ולשלישי, וכל אחד משלם עד שיגיע זה לקבלן המבצע, ואז אתה רואה בית ספר שנבנה. אוקיי, פשוט. שאלה של ערבי. תגיד, מישהו ביקש מניר אורבך להתפטר כמו שביקשו ממאזן וגיידה? תגיד, מה שלום מאזן גנאים? בסדר, שלומו טוב. כי אתה רוצה להישאר בכנסת או שאתה אומר די עם זה, אני רוצה ללכת למקומות אחרים? תראה, אני רוצה להגיד לך, חשבתי שהכנסת, כנסת אחרת. כן, התאכזבת מהכנסת. התאכזבת מהכנסת. מאוד. למה? מאוד, כי ההתפתעויות, השיח שישנו, וראינו את ההתפתעות האחרונה של סגן שר בממשלת ישראל. נכון. איך הוא אומר, רוצה לשלוח אותנו, טוב שהוא רוצה לשלוח אותנו לשוויץ, זה דווקא מקום טוב. יש לחץ? לחץ לא, יש דריכות. כן? דריכות, כן. הייתי מצפה ממנו לשלוח אותנו למקום יותר גרוע, אבל אם שלך בחר לשלוח אותנו לשוויץ, אז כנראה שיש... תגיד, מאזן, יש סיכוי שאתה בסופו של דבר מצביע עם הקואליציה כדי איכשהו לצאת מהפלונטר? לא, לחוק הזה של הזה אין סיכוי. לא, לא, אין סיכוי. אני לא הולך להתיישר, אני לא הולך לשנות את דעתי, ולכן זו... הם צריכו למצוא פתרון אחר, אתה אומר. לא מאזן גנאים. לא, חביבי. דש בסכנית.
סכנין. תודה. אחלה קבוצה. זה אשמת היהודים, לא של הערבים. ריבונו של עולם, כבר אני שבועיים מוצף. תצילו אותנו, תצילו אותנו. מה זה, בחירה שלנו? אנחנו מתנגדים לנתניהו. הנה, אורי, אני אומר לך, הרשימה המשותפת מוכנה מחר להצביע בעד חוק נאשם בפלילים ולבלום את בנימין נתניהו. אוקיי. תרשום. כן, אתה אומר את זה כי אתה יודע שזה לא יקרה. למה לא יקרה? מי בולם את זה? שקד. זה הקואליציה. לא אנחנו. אני בעיקרון לא מתראיינת. ומכאן לסיעה הווירטואלית שהולכת ומתעצמת בכנסת. חוצה הקווים. נראה לי קצת עובדת סוד כאן לא, דווקא מאוד ממוקד. כן, ממוקד מה המטרה? ממוקד ציונות. כן. כן. לא, למטרה הפרלמנטרית? טקטית, להפיל ממשלה. להפיל את הממשלה. כן, ואתה רואה את זה מתרחש? חד וחלק. חד וחלק. כן. מה צריך לקרות כדי שזה יקרה? לא הרבה, רק עניין לסדר את הטקס. מה שלומך? בסדר. אתה לא חבר כנסת, אבל הגורלי תלוי ברינאוי ובגנאים ובאורבך וכולם. יש מישהו? שלום. אהלן, אהלן, בסדר. ויש כמובן את העקשנים מבית. משבר עודף משבר, נפטר וגם לא נפטר. לא, כרגע לא מצביע. הוא לא מצביע, נכון. הוא מודיע שהוא כרגע מחרים את המדינה. נכון, נכון, הוא הרי לא מצביע. טובי מיכאל ביטון, לך תדע, תמצא אותו, לא תמצא אותו. כן, זה לא פשוט היום בכנסת. צריך נפש חפצה שאיזה פרט קטן לא יפוצץ. נו טוב, אז חזרנו לשגרת ההצבעות. זה מרכיב אחד, החקלאות. עכשיו המרכיב השני. המרכיב שלא נפטר, מרכיב התחבורה. וחבר הכנסת ביטון שוב לא מצביע. משהו קורה בקומת הממשלה. לפיד הולך להחליף סוד עם בנט. מתנהלת עכשיו כאן פגישה של לפיד ובנט. אתה יודע על מה? לא, אבל טוב מאוד. כן, צריך להמשיך כן, מטעמים דברים, פותרים בעיות. כן. איך שעושים פה רוב הזמן. כן, או רצים להצביע. בסדר, לא, זה, מה שיפה פה זה גם וגם. יום רביעי אתה גם רץ להצביע, ובין להצבעה להצבעה תוך 10 דקות פותר משבר. כן. ואז נוצר לך חדש. וגם ראשי הסיעות רוצים קצת מזמנו של ראש הממשלה. במקרה הזה, החליפי. בחדרי חדרים הליכוד פועל בלי הפסקה. המרוץ אחרי ה-61 הנחשף. חברי הכנסת של הליכוד היום בהופעה מרשימה. ראיתי קודם את קיש בחיי, חבל על הזמן. כן. זה אומר משהו? זה כאילו חגיגיות שיש בה משמעות פוליטית, או מה אנחנו? הלוואי. לא יודע. אתה לא יודע. לא ידוע לי שהיום הוא קריטי, אבל... הדברים מתקרבים. כל יום הוא קריטי, אתה יודע. הדברים מתקרבים. סוף החודש הוא קריטי. יש פה אירוע שתקנות יוש, שמעיד על חוסר משילות, על ממשלה לא ציונית, שאני לא מבין איך שר המשפטים גדעון סער יכול להמשיך בממשלה כזו. להזכיר, זה התקנות שאתם הצבעתם נגד. אנחנו אופוזיציה, אנחנו נגד, אנחנו עושים הכול... לא, זה לא עובד ככה. לא, זה ברור שזה עובד ככה בכלל. כן, כן. יש כללים של הכנסת. כללים של משטר דמוקרטי. האופוזיציה מתנגדת לממשלה, והממשלה מנסה להעביר את החוקים. אני שותפה של נפתלי לדרך במשך המון שנים. אז ודאי וודאי שלאורך כל שעות השותפות הכרתי אותו כאיש ימין. זו לא השאלה בכלל. השאלה עכשיו היא לא ימין ושמאל, השאלה היא לא קווי 67. השאלה אם המדינה שלנו היא מדינת הלאום של העם היהודי או מדינה דו-לאומית. כשלא קורה שום דבר פוליטי ממשי, יאללה מדברים על ספורט. איביץ' הגיע. נכון. מה אתה חושב? אני מבזבז זמן פה על דברים פחות חשובים. יש שיקר ויש תפל. עכשיו אני אשאל אותך את השאלה הרצינית באמת. בוסטון או גולדן סטייט במשחק מספר 6, נכון? אגיד לך משהו, זה משודר שכבר נדע את התוצאה. אז אני רוצה לברך, אם כך, אני מברך את גולדן סטייט ווריורס, שהוכיחה שזו קבוצה היסטורית נמוכה, זריזה, ממזרית ואלופי עולם. מזל טוב. יאללה. אתם יודעים מה אבא שלו? אבא שלו היה אחד מגדולי השחיינים
שלוש אולימפיאדות או שתי אולימפיאדות. שלוש, שלוש. גרשון שפע. אם אני מספר לגרטל... אתה רוצה לשלוח למויש תמונה? מגיע, מויש. ככה קוראים לו במשפחה. נכון, נכון. מה, הם חברים כל הלילה שלהם שיחות, ביחד עם בוקי צ'יץ'. שולחים לגרטל תמונה. חברי הכנסת ממשיכים במסע הבלתי פוסק למליאה. לא בטוח שכולם יודעים על איזה חוק מצביעים ומתי. סופרים אצבעות ולרוב מתאכזבים. חוק שהגשתי, כן, חשוב למאבק בסיגריות מוברחות ומזויפות. 51-51. נפל. נפל, כן. כל אחד. נמשיך. אומרים שבשבוע הבא נדע יותר. הקואליציה נדחקת לקיר, אבל אומרים את זה כבר שבועות ארוכים. ובסוף, בין הצבעה להצבעה, יש ממשלה בישראל. להלן תוצאות ההצבעה, בעד 51, נגד 50. אני קובע כי ההצעה הזאת לא למחוא כפיים, רבותיי.